בוקר טוב רבותיי, היום יום שלישי בעשרת ימי תשובה. זה כבר כמה זמן שלא אמרנו את שלנו בהלכות, נקווה שהיום שוב נשוב, ואם ירצה השם הקדוש ברוך הוא ישרה עלינו חופן של יראת שמיים ותשובה בימים הקדושים האלה. השם יעזור לנו בכיפור הבא לסלק את החשבונות עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו בינתיים נמשיך בענייני תפילין. היום נדון בשאלה מאוד חשובה שהרבה מסתבכים בה. מהו המקום המדויק להנחת תפילין של יד ושל ראש? אמנם בשל ראש כבר דיברנו, שזה גמרא מפורשת שבין עיניך, והיו לתותפות בין עיניך, הגמרא דורשת בין עיניך זה בגובה הראש. כלומר, לא בין העיניים, אלא בגובה של הראש. רבותינו אומרים שזה המקום איפה שהמוח של התינוק רופס, רך. זה בעניין תפילין של ראש. אבל מה המקום המדויק בהנחת תפילין של יד? נדבר על זה קצת בהרחבה. מרן בשולחן ערוך בסימן כף זין בסעיף א', פסק על פי הגמרא במסכת מנחות בדף למדו למד זין, שמקום הנחתם של תפילין של יד בזרוע שמאל. כולם יודעים את זה. איפה? בבשר התפוח. איפה שהבשר נפוח, the muscle, the biceps, במקום איפה שהוא מתנפח, זה נקרא הבשר התפוח, שבעצם, כך כותב מרן, כי הרי זה בעצם עצם, it's a bone, אבל זה יש במקום שלו, הבייספס מתנפח, זה נקרא הבשר הפתוח, התפוח של העצם, שנמצא בין הכובדו, לשון כובדו, מרן כותב הכובדו, וזה הכוונה המרפק, בין the elbow, בין המרפק לבית השחי. בית השחי זה תחת הזרוע, איפה שיש שערות. זה נקרא, אז בין בית השחי לבין האלבו, לבין המרפק, זה נקרא הכובדו, על הבשר התפוח, איפה שמתנפח, זה המקום בדיוק איפה שצריך לשים את התפילין של יד. המשנה ברורה בסעיף קטן ב' מסביר שהבשר התפוח הוא המקום שנקרא כיבורת. אם אתם זוכרים, אני כבר השתמשתי במילה הזאת לפני כן. הכיבורת זה המקום הנפוח הזה בלשון חזל. והוא הוסיף שזה לעיכובה. כלומר, אם אתה לא שם את זה במקום הזה שהסברנו על הבשר התפוח, זה מעכב. זאת אומרת, לא יצאת ידי חובה. דהיינו שצריך להקפיד במיקום הזה, ואם לאו, אפשר שלא קיימת את המצווה בכלל. ככה כתב גם כן החפץ חיים במשנה ברורה, אבל בביאור ההלכה שלו, שצריך להיזהר שלא יהיה קצה של התפילין, כלומר הקצה של התפילין למטה מבשר התפוח, אלא כל התפילין צריך להיות על הבשר התפוח, נכון? בדיוק כמו של ראש אמרנו שצריך להיזהר שלא יהיה קצהו על המצח. אתם זוכרים? אמרנו אם זה יורד למצח זה לא טוב, אפילו אם רק הקצה של הבית יורד על המצח זה לא טוב. אותו דבר גם כן כותב הביאור הלכה, שיש להיזהר שלא ירד הבית של היד, התפילה של היד, ככה זה נקרא, התפילה של היד, שלא תרד למטה מן הבשר התפוח, אפילו רק בקצה. וכפי שלמדנו במסכת מנחות בדף למד זין, שזה בעצם גזר השווה עם הראש, גובה שביד מגובה שבראש, שבעצם גזר השווה. אפשר עוד לעיין באריכות שמה בביאור הלכה, דברים חשובים בדבר הזה. אם כן הבנו שזה המיקום בדיוק של התפילין של יד. למעשה יש מי שכותב שלכן לא כדאי, אני חושב שזה המשנה ברורה כותב
שלא כדאי לאנשים לשים תפילין גדולות מאוד. חבד למעשה יש להם בתים גדולים מאוד. כשזה גדול זה בעיה לפי מה שהסברנו כאן, כי ודאי חלק מן הבית יצא מהתחום הזה שנקרא בשר התפוח, והמקובלים מאוד מאוד מקפידים בזה. בכל אופן הוא מביא שם משמרו, לכן לא כדאי לשים תפילין שהן גדולות מאוד אלא יותר קטנות, על מנת שזה יהיה בטוח שזה יהיה במקום הנכון. השאלה הבאה, מה הדין? אנחנו מדברים כמובן בנושא הזה של המקום. מה הדין אם מחוסר ידיעה? אדם לא ידע. כי אי אפשר להגיד בטעות, כי זה בדרך כלל אנשים יודעים. אבל נניח אדם בא, לא יודע בכלל, אין לו מושג בענייני הנחת תפילין. ומחוסר ידיעה, הוא הניח את התפילין של יד על ימינו, על זרוע ימין. הרי כתב, אמרנו שמרן כותב שהמקום של זה זה זרוע שמאל. חוץ מאנשים שהם איתר יד ימינו, שהוא שמאלי, אז הוא מניח ביד שמאלי שלו, שהיא ימין בעצם שלו. כי זה היד החזקה. בו בזמן שצריך לשים את התפילין על היד הקהה, ולכן השמאלי צריך לשים את זה על יד ימין. אבל כאן מדברים באדם רגיל. כלומר, אדם ימני. רק אין לו ידיעה, כשבא לשים את התפילין, הוא לא שם לב ושם את התפילין על יד ימין. אז מה הדין שלו? האם יצא ידי חובה או לא? יכול לקרות דבר כזה? אמנם, it's far-fetched, קשה מאוד לראות דבר כזה. אבל משה, אפשר שזה יקרה לך, לא? פעם אחת לא תהיה בתוך החלומות שלך, ותשים את זה על הימין, ולא תשים לב. אז מה הדין? יצא או לא יצא? התשובה היא לזה, היא ברורה, עיין בבאר היטב, שמה בשולחן ערוך סימן כף זין, שכתב שאפילו בדיעבד לא יצא. אפילו בדיעבד. מה עכשיו? עכשיו, הוא לא בירר מה לגבי הברכה. כי הרי הוא אומר, אפילו בדיעבד לא יצא, כלומר צריך להוציא ולשים מחדש. השאלה היא עכשיו, האם כשהוא ישים מחדש, האם לחזור ולברך, אף על פי שהוא כבר בירך על של יד, או לא. אז זה נראה לי שלעניין הברכה, האם לחזור ולברך על של יד, אז זה תלוי, אם הוא מיד חלץ את זה, מיד כשראה את הטעות שלו, הוא הוציא מיד, כלאחר יד, מיד. אחרי שהרגיש שהוא שם את זה בטעות, ומיד הניחם שוב בשמאל, נראה לי שאין לו מה לברך, כל זמן שלא עבר הרבה זמן, לא היה פסק זמן גדול. אבל אם נודע לו רק לאחר זמן, לגמר את התפילה, ואחר כך אומרים לו, אדוני, אבל אתה למה שמת על צד ימין? הרי אתה לא שמאלי. אז יש להסתפק, הרי הוא צריך לשים בחזרה, אמרנו שבדיעבד לא יצא, אפילו בדיעבד. השאלה היא לגבי הברכה. נדמה לי שיש להסתפק אם שוב יברך או לא, צריך עיון בדבר הזה. מסתמה, יש לי, אני חושב שגם ככה, אין לברך, אלא יניחם בלא ברכה. למה שאולי יש בזה עניין של ספק ברכות להקל? כי סוף סוף יש כמה מן הפוסקים, תעיין בשערי תשובה שנמצא בספר משנה ברורה, שהוא הביא את הבית יעקב בסימן קוף ממתת, שהוא אומר, מצדד לומר שיצא, אפילו ששם את זה בצד ימין. אבל ודאי שרוב הפוסקים אומרים שלא יצא. כך גם אומר הבאר היטב, בפירוש. לכן לגבי הברכה, אולי יש בזה עניין של ספק, וספק ברכות להקל, מלא אפילו מחוזר ושם, נראה לי שלא צריך לברך, אבל בכל זאת זה דבר שישאר לעיון, שכדאי שוב, כדאי לחקור בזה. עכשיו, חוזרים למיקום שלנו. עוד שאלה. אם הוא הניח על הכיבורת, אתם זוכרים מה זה הכיבורת? זה הבשר התפוח שנמצא בזרוע שמאל. והוא שם את זה. הנחת את זה כמו שצריך. שימו לב, כיוון שזו השאלה שתמיד אנשים שואלים ומסתבכים בזה. אז נניח שהנה לך אדם הניח על הכיבורת, כפי שאמרנו, אלא מה נשמט ממקומו. הנה, it slipped. כלומר, נתרופף הקשר, וזה ירד מהמקום שלו, ירד למטה מן הבשר התפוח. אז מה הדין עכשיו? התשובה היא, נראה לנו מדברי המשנה ברורה בסעיף קטן ד' בסוף, נראה שזה פסול לכולי עלמא. אפילו ששמת במקום הנכון, אלא שזה נשמט.
והתחלק וירד למטה מן הבשר התפוח, פסול לכולי עלמא. והברכה לבטלה, ככה הוא כותב במשנה ברורה. תעיין שם עד הסוף, בסעיף קטן ד' בשולחן ערוך סימן כף זין, ותראה שהוא אומר את זה בפירוש. הוא אומר לכולי עלמא זה פסול, והברכה לבטלה. לכן אני מוסיף, צריך להיזהר שאדם יקשור את היד באופן שלא יזוז. עכשיו זה יביא אותנו לעניין שהרבה פעמים אנשים שואלים, שימו לב, צריך להיזהר שיקשור את היד באופן שלא יזוז, וישים לב שהתפילין נמצא על הבשר התפוח, ולפחות שיהיה על הכיבורת, שהרי לדעת הגאון מבילנה, לדעת הגרא, כל מקום הכיבורת, כל המקום שלא קשר להניח בו תפילין. אבל אם אפשר שישתדל שזה יהיה מחצי העצם ולמטה, זה המקום הכי טוב. הנה הכיבורת כולה, נכון? זה המקום התפוח. בכל זאת המקום הנבחר בשביל התפילין זה מחצי של הכיבורת ומטה, מבלי לצאת מהכיבורת, נכון? אמנם לדעת הגאון, לדעת הגאון מבילנה, אפילו אם שמת בכל המקום הזה, העיקר שזה בבשר התפוח, קשר להניח בו תפילין. אבל באמת הפוסקים לא כל כך סוברים ככה, ויש כאלה, והמשנה ברורה מצדד לעניין, שהמקום הכי חשוב הוא להשתדל לשים שזה יהיה מהבשר, על הבשר התפוח מחצי ולמטה, לא מחצי ולמעלה. אפשר להבין שזה קרוב יותר לבית השחי, זה לא כל כך טהור. אז מובן, אם כן, ולא בחצי העצם שבסמוך לשחי. השחי זה כאן, נכון? אז נגיד במקום הזה. אפילו שכאן עוד תפוח, לא כדאי לשים את התפילין כאן. זה נקרא חצי ומעלה. לא לשים שם. אמנם אם כבר שמת, אפשר לסמוך על דברי הגאון, שזה בסדר, אבל אם אפשר, תשתדל שלא. וזה כדעת השולחן ערוך, ואפשר עוד לעיין בעניין הזה במשנה ברורה. נסתפק בזה להיום, אם כי יש עוד מה לומר בנושא הזה, נמשיך בו מחר, אם ירצה השם.